חדשות ספורט רביעי, 12 בפברואר, תוצאות NBA מהלילה, וושינגטון ניצחה את שיקגו 126-114, ניו אורלינס ניצחה את פורטלנד 138-117, אוקלאומה הפסידה לסן אנטוניו 106-114, יוסטון ניצחה את בוסטון 116-105, פילדלפיה ניצחה את קליפרס 110-103, ניצחון לפילדלפיה 110-103 על קליפרס. אתמול בליגה העשרית בכדורסל מכבי תל אביב ניצחה את באר שבע 98-74. חולון ניצחה את מכבי חיפה 88-82. מחר יהיה גמר גביע המדינה בכדורסל בין נהריה להפועל ירושלים. היום בליגת הנוער בית"ר ירושלים תתמודד מול הפועל באר שבע בליגת הנוער, וכמו כן בליגת הנוער קריית שמונה מול מכבי תל אביב. ערן זהבי מתאמן עם קבוצת מכבי תל אביב בכדורגל. היום יהיה חצי גמר גביע המלך הספרדי הראשון בין אתלטיק בלבאו לגרנדה. מחר יהיה חצי גמר גביע המלך הספרדי השני בין סוסיידד למירנדס. עד כאן חדשות ספורט, המשך יום נעים לכולם ולהתראות.